כשקרין נולדה, הרגשתי שאני מבינה כל מה שהיא אומרת לי. מתי רעבה או סתם צריכה חיבוק. אבל יש שיטה הטוענת שלתינוקות יש שפה קבועה. שלום שביט. שלום שרון. אז זהו, מהיום אפשר להבין מה הם אומרים? בהחלט. סוף למשחק הניחושים. זהו? כן. לי למשל יש שתי בנות. אמא הגדולה שלי היא אגמי, עדיין לא הייתה שפת התינוקות, לפני 4 שנים. ובעלי ואני היינו עסוקים כל הזמן בלנחש, אולי היא רעבה, אולי יש לה גרפס. עם יעלי, סוף משחק הניחושים, יעלי בת שנה. איך זה קרה? כבר יש את שפת התינוקות. לפני, הסיפור הוא מקסים, זה סיפור בעצם שמתחיל באינטואיציה של אמא אחת, שמה פרסיליה דנסטן. היא מוזיקאית מחוננת, והיא הצליחה לזהות בבכי של התינוק שלה 5 צלילים ברורים. מה עם 5 הצלילים הברורים? מה היא לא... אז זהו, שהיום אחרי 10 שנים של מחקר, אנחנו יכולים לדעת, לומר בוודאות שאלו 5 מילים, שכל תינוק בעולם, כל התינוקות בעולם משתמשים בהם, כדי להביע את הצרכים הבסיסיים שלהם. זה רעב, עייפות, זו המילה לגרפס, ועיר זאת המילה לגזים שכולנו מכירים, זאת המילה של אי נוחות כללית, חם לי, קר לי, תחליפו לי חיתול, רטוב לי. אבל אין לי שמיעה מוזיקלית, אני בכל זאת אצליח להבין את התינוק שלי, את מדברת פה על כל מיני צלילים. בואי אני ארגיע אותך שרון, גם לי אין שמיעה מוזיקלית, והצלחתי ללמוד את השיטה מאוד בקלות. כל אחד יכול ללמוד אותה, לא צריך שמיעה מוזיקלית, צריך רק לדעת למה להקשיב. סינית, ערבית, עברית, הכל? המילים האלה מבוססות על רפלקסים של הגוף אצל התינוק, כמו אצל מבוגרים. כשתינוק רעב, יפצר אצלו בגוף נוצר רפלקס המציצה, בואי נראה רגע דוגמה, וכאשר מתלווה לזה קול, זה תמיד יהיה נה. כן, אני חייבת... אז מראים למעשה שזה תינוקות מעמים שונים, אז בעצם מה הם אמרו? הם אמרו נה. הם אמרו את המילה של הרעב, אלו תינוקות רעבים. מה שהייתי מציעה לעשות עכשיו זה פשוט לתת להם לאכול. אז זהו, סוף לניחושים מהיום. אנחנו יודעים בדיוק מתי התינוק שלנו רעב, מתי הוא רוצה לישון, מתי יש לו גזים, שזה בעיה מאוד חמורה. נכון. נגמר? אפשר, כן. סוף משחק הניחושים אפשר לענות ישר לצורך, לשמוע מה התינוק אומר, ולענות לצורך גם באמצע הלילה. התינוק מרוצה, ישן יותר, בוכה פחות, וכך גם ההורים. זה מאוד חשוב לענות על צורך. בעצם למדתי את 5 המילים, היום אני יותר רגועה, יש שקט בבית? כן. ממחקרים עולמיים שעשינו בבריטניה, אוסטרליה וארצות הברית, 90% מהאימהות דיווחו שהשפה מאוד יעילה להם בטיפול בתינוק, והם ימליצו עליה לאימהות אחרות. 70% מכל ההורים שהשתתפו במחקר טענו שרמות הלחץ בבית ירדו, אווירה חיובית בזוגיות, תינוק רגוע ושקט. וזה עוזר גם להתיר? שזה לא משהו שרק עוזר שהם תינוקות? כן, בהחלט. זה עוזר גם לעתיד. למשל, בהרבה דברים, למשל, בנושא של האכלה לפי דרישה, זה מונע השמנת יתר אצל התינוק, כי אוכל זה כבר לא מענה על אנחנו לא חושבים שהוא רעב, אנחנו יודעים בדיוק מה הוא צריך ישר נותנים לו לאכול. כן, אוכל הוא צורך ולא נחמה. והכי חשוב, איך אני לומדת את השפה? יש באמצעות הקלטת, הכי חשוב זה התרגול, כמו בכל דבר חדש שלומדים, תרגול ותרגול ועוד קצת תרגול, לתרגל את האוזן. יש בערכה שלנו מלמדים את 5 המילים ב5 שיעורים קצרים, עם המון דוגמאות של תינוקות שאומרים את המילים, ויש גם סדנאות של 3 מפגשים שהורים מגיעים עם התינוקות, והורים שעברו את החוויה גם באמצעות הקלטת וגם באמצעות הסדנאות. הרבה יותר רגועים. הרבה יותר רגועים, וגם שומעים את המילים אצל תינוקות אחרים. וזה הכי מקסים. אז זה חשוב להיות רגוע, אבל כמה עולה התענוג? זה 199 שקלים. לא יקר. בשביל השקט זה מחיר סביר בהחלט. כן, זה שווה לכל כיס, אני חושבת. וניתן להשיג את זה באתר האינטרנט של שפת התינוקות בישראל, שפת התינוקות דנסטן. אז זהו, תודה רבה שביט, מהיום נגמרו הניחושים. אני מקווה, בהצלחה לכולם. תודה שרון. בהצלחה, תודה. בילד הבא אני רגועה לגמרי. מצוין.